בגלל מאמץ, כל הזמן שאתה צריך להתאמץ לאהוב, שאתה צריך להזכיר לעצמך למה אתה אוהב, אתה עדיין נקרא אהבה מצומצמת. אהבה שתלויה במשהו. אם אתה אומר, אני מאוד אוהב את זה, ואתה צריך להזכיר לעצמך למה אתה אוהב את זה, אז זה נקרא אהבה. גם אהבה ללא סיבה היא בעייתית. יכול להיות, אבל כרגע בוא נבין את מה שבעייתי בשני. לא, לא, זה לא טוב זה. אתה אומר בעצם... אני יודע, אבל לא הסברתי את זה. עכשיו מסבירים למה אהבה שהיא תלויה בשכל... אתה מדבר בעצם שהיא סיבתית. כן. שהיא סיבתית, שזה שאלתי את זה. אתה אומר, כי ככה וככה, זאת אומרת שהאהבה שהיא תלויה בסיבה. אבל אם היא ללא כל מאמץ... השאלה ללא סיבה זה גם סוג של מאמץ. אבל אין לך סיבה, אז אתה לא מתאמץ. זה מה שהוא אומר. אם אתה אוהב את הכל בלי להתאמץ, אין לך שום מאמץ. אתה 0% מאמץ. כמה מאמץ דרוש כדי לאהוב את כל המציאות? 0%. אתה צריך להפסיק להתאמץ ליצור. האם תפסיק להתאמץ, אתה אוהב את הכל. אבל ללא סיבה, זה לא שיש סיבה, כאילו... מה? כן. אתה מתכוון שזה גם מוגדרה, ללא סיבה, אין סיבה. בשפה שלנו אנחנו קוראים לזה בלי סיבה. בפועל זה הרבה מעל האין סיבה. תקרא לזה עם סיבה, תקרא לזה בגלל הסיבה המחויבת. תקרא לזה בגלל החיבור של היש והאין סיבה. בסדר? אנחנו קוראים לזה בלי מאמץ בשפה שלנו כקונטרה, אתה יכול להגיד עם 100% מאמץ. אם תואב ב-100% מאמץ, שכל כולך בתוך זה, עד כדי כך שאתה לא יכול להיות בלי זה, והנה, אז אתה עם מאמץ, בלי מאמץ. כן, כי מה שהוא אומר הוא אמר משהו נכון, שאם זה בלי סיבה, וגם בלי סיבה זה מוגדר, וגם מוגדר זה בעיה. אוקיי, עכשיו, ומה כתוב? איך אתה יכול לראות את האמת שהכל אחד, בלי שום מאמץ שכלי כלשהו? כתוב על ידי זה שהאדם מגלה את שורש השכל שלו, אם תגלה, מה זה נקרא שורש השכל? לגלות למה אתה מפריד בין יש לאין. שכל פירושו להבדיל בין טוב לרע, בין יש לאין, בין רוצה ללא רוצה. אם תגלה את שורש השכל שלך, אם תגלה למה אתה מבדיל בין יש לאין, אז אתה בלי שום מאמץ תבין שהכל אחד, ועל ידי זה תאהב את כל המציאות בלי תנאי. שאתה מבין שהכל אחד יש משמעות לאהבה ולשנאה? אין משמעות, זה משמעות אחרת. אין משמעות לאהבה, שנאה, כי שניהם אותו דבר עבורך, זה משהו אחר. זהו, זה כל אחד. אין משמעות לאהבה, שנאה, מה שאנחנו מדברים, זה משהו אחר. אנחנו קוראים לזה אהבה, אבל זה משהו אחר. זה לא רע. זה לא רע, רק שנאה. אם זה רק שנאה, זה טוב כמו רק אהבה. אוקיי? כתוב, על ידי זה אוהב באמת גם את האהבה וגם את השנאה. זאת אומרת, יש לך השתברות של אהבה ושנאה, ואז אתה בעצם מעל האהבה ומעל השנאה. זה כבר מעל באמת. אבל אתה מעל האהבה ומעל השנאה, אתה כאילו מחוץ לשנאה. כי זו תחושה, וזו תחושה. אתה מצליח לחוות אהבה ושנאה, 100% אהבה, 100% שנאה, בו זמנית, כלפי כל דבר. זה טוב? זה שלמות. הכל מתחבר לך. זה חוויית הלא מוגדר. זה חוויית, אתה יודע מה אלוהים חווה כלפי משהו? 100% אהבה ו-100% שנאה. זה הכוונה להיות אלוהים, לחוות את הדברים בנקודת מבט של אלוהים, אה? איך תופסים את זה? על ידי שלומדים בספר, אותם בשכל ותופסים את זה. כרגע זה באמת נראה בלתי נתפס. אבל יחד עם זה... זה באמת נתפס, אם היית מבין מה זה, היית חווה את זה. זה נוסף. אה? יחד עם זאת, שזה נושא נוסף, שעדיין יש את ההבנה שהיא מעל השנאה והאהבה, והשלמות המושלמת היא, אחרי שהבנת את זה, לרדת לנפרדות ולבחור את הבחירות. מה שהיא אומרת שבפועל אתה אומר, את זה אני אוהב, את זה אני לא אוהב, ובחוויה שלך אין הבדל בין את זה אני אוהב, את זה אני לא אוהב, לבין אין אצלי הבדל בין אהבה לשנאה. כאילו קחו... בן אדם שאומר, את זה אני אוהב, את זה אני לא אוהב. עכשיו, מה הקונטרסט שלו? בן אדם שאומר, אני 100% אוהב, 100% לא אוהב בו זמנית. עכשיו, תחברו את זה לחוויה אחת. אי אפשר, זה אפשר לדעת. איך 100% אוהב, 100% זה לא אותו משפר בכלל. אני, קשה לי להתמודד עם אנשים שאומרים שאי אפשר. כשהם לא בטוחים בזה. אני בטוח שאי אפשר. אפשר, אבל לא באותו מישור. אולי אפשר באותו מישור. יאללה. הופ, הופ. מה זה משנה? אנחנו ממשיכים, נו כן, אולי אפשר באותו מישור. אז אני אומר לך שאפשר באותו מישור, אתה יכול באותו מישור? מה קורה איתכם, אנשים? אני אומר לכם שאפשר באותו מישור מה שאתה רוצה. אתה, שלא יהיה אצלך הבדל בין אחדות, שאחדות פירושו 100% אהבה, 100% שנאה בו זמנית,
לבין נפרדות שבו זה טוב, זה רע. אתה תגיע למצב שלא יהיה אצלך הבדל בין אחדות לנפרדות. לא רק שתהיה באחדות, אלא שלא יהיה אצלך הבדל בין אחדות לנפרדות. שזה נטוש לך באחדות. אתה? אני אומר, אני אוהב את זה ולא אוהב את זה, אבל אני מבדל. אני יכול להבין את זה, אני יכול להמיש את זה. נכון. למה? כי זה נגד השכל שלך. נכון. כי זה לא יגיע מאיך אפשר גם וגם. נכון, למה כתוב פה שאיך תגיע לזה? רק אם תבין את השכל שלך. איתן? במקרה לגמרי כתוב, שאם תבין למה אתה אומר זה טוב וזה רע, למה אתה אומר זה יש וזה אין, למה אתה מבדיל בין דבר לפוחו, במקרה גם תצליח לחוות את זה. במקרה. כי אם תבין את המנגנון, אתה צריך להתחבר למה שמחוץ למנגנון. אם תצליח להבין את המנגנון, למה אני אומר זה יש וזה אין, אז אתה צריך להתחבר למה שמחוץ למנגנון, שבו אין הבדל בין יש להם. ואז אפשר לחוות גם אחד וגם שניים בו זמנים. תסביר. אני יכול להסביר, אני יכול לחוות את זה, קשה להגיד את זה. תסביר, מה, שאני בואו ותחזור. אני אסביר, מה שהבנתי, שמה שאתה אומר... לא, מה שעכשיו הסברתי לך, כן. אוקיי, אתה אומר, ההבנה עצמה לא מגיעה מזה, אם אני אבין את העניין הזה של הרצון או לא רצון, או אהבה או שנאה. יש משהו מעבר לזה, זה מנגנון ששם קיימת אחדות. ועל ידי ההבנה, חוויה, תחושת האחדות, ההסתברות הזאת שאתה מרגיש אחדות, אתה יכול לקבל הכל. זה לא ישנה לך, אתה לא תרגיש פה יותר טוב או פה פחות טוב, או פה הגיוני או פה לא הגיוני. מחוץ למנגנון הזה, מחוץ למערכת הזאת שאני נמצא בה, קיים משהו שורשי יותר, שהוא שם... נוסף, בגלל זה תגיד שהוא זה, אם נוסף. נוסף, ששם אין באמת משמעות. לטוב, לשנאה, זה לא משנה לכם, אתה שונא... יש משמעות ואין משמעות, זה אותו דבר. אל תגדיר אותו, אל תגיד אין משמעות. כי גם יש משמעות, יכול להיות שיש בו הרבה משמעות. יש או אין משמעות, אבל לי זה לא משנה, לי, אני, זה לא מפריע לי, זה לא גורם לי סבל. אולי זה גורם לך סבל, אולי גם אין. וגם הסבל לא גורם לי סבל. זה לא מוגדר, אולי זה גורם גורם לך סבל וגם גורם לך אין. אל תגדיר אותו. אוקיי, לא מגדיר. הרעיון הוא שאם תבין את השכל שלך, אם תבין למה אני אומר זה יש וזה אין, אתה תצליח להתחבר בעצם, אתה צריך להבין למה אני אומר זה יש וזה אין, וצריך להבין מה יש לפני זה, מה יש מחוץ לזה. ואם תבין מה יש מחוץ לזה יש וזה אין, אז אתה גם יכול להתחבר לשם. אגב, אני רוצה להגיד לו משהו לגבי זה, ואמרתי שזה לא הגיוני מה שהוא אומר. אבל זה לא הגיוני שבן אדם רוצה משהו והוא לא מבין למה הוא רוצה. זה גם לא הגיוני. נכון. ובכל זאת אתה מכיל את זה. אבל זה פחות לא הגיוני. אני לא מבין למה, אני לא מבין למה, אבל זה דבר ויפוכו, זה בכלל לא יכול להיות. יש דרגות של לא הגיוני, נכון, הרבה דברים לא הגיוניים, אבל להבין אותי זה יותר לא הגיוני, כי אני אומר דבר ויפוכו. להגיד אני לא מבין למה, פירושו, לא מבין למה, חסר סיבה, אבל זה לא נגד השכל שהוא לא הבין למה. אולי השכל בכלל דפוק. יכול להיות הרבה דברים, כל מה שבאתי להגיד, שמה שאני אומר, זה נגד המהות של השכל. ולכן זה הכי קשה להבין. ולכן אני אומר שכדי להבין אותי וכדי לחוות את זה, אתה חייב להבין את השכל, אתה חייב להבין מה זה השכל הזה, מה מהות השכל, ולמה הוא אומר זה יש וזה אין. אם תבין למה הוא אומר זה יש וזה אין, אז בעצם תפסת אותו. הבנת למה הוא, מה, עכשיו קנה דתי את הטריפ שלו. אבל איזה מצב אתה נמצא שאתה תופס את זה, אז אתם... מחוץ לנו. אוי, משכל אחר. יכול להיות פה במצבים. אתה חייב להסתכל עליו בחוץ. הבנת? הבנתי, לא יכול להגיש את החוויה הזאת של ישראל. ברור, כי אתה עוד לא שם. נכון, לא אמרתי שאתה שם. תבין את הקונספט. שאם תצליח להסתכל על השכל מבחוץ, אז תצליח להתחבר למקום שבו אתה יכול להגיד, אני 100% אוהב ושונא, ובו זמנית אני אומר, זה זנב וזה אני שונא. שזה נקרא אחדות ונפרדות. גם 100% זה אחד, וגם זה נפרד ובו זמנית. ולא מדובר. ולא מדובר על אהבה מוגדרת. דהיינו על אהבה עם צורה מוגדרת. שבה האדם אוהב יותר צורה אחת, ושבכך בעצם הוא פחות אוהב, סלש, שונא צורה אחרת. מנדם, לא מדובר, כשאמרנו שאם תבין הכל וזה, אז יהיה לך אהבה אמיתית, לא מדובר על אהבה מוגדרת. זה לא מצב שאתה אומר, אני אוהב את זה יותר מאשר את זה. אלא? אלא מדובר על אהבה של אמת, שבה כל הצורות כולן נמצאות באחדות אחת. אהבה שהיא אפשרית, על ידי זה שהאדם לא נאחז בשום דבר, אפילו לא בכך שהוא כן נאחז בדברים. זאת אומרת, שהאדם מצליח להסתכל על הרצון שלו לפני צורת הרצון שלו. וכשהאדם אוהב באמת את זה שהוא לא אוהב באמת, את המציאות וכו'. כן,
כאילו, הסתכל על הדברים מנקודת הבת שלפני כל הדברים. תסתכל על הרצון שלך. אתה רוצה לנו אז יהיה רצון לפנייך? זאת אומרת, לפני הרצון? גם. זאת אומרת, תסתכל על הרצון לפני צורת הרצון. מה הכוונה תסתכל על הרצון לפני צורת הרצון? תנסה להבין איך נוצרה צורת הרצון. אם תצליח להבין איך נוצר הרצון, זה בעצם אומר שהצלחת להבין מה הרצון היה לפני שהוא נוצר. אז אתה גם יכול לחוות אותו לפני שהוא נוצר. ואז האדם אוהב באמת את זה שהוא לא אוהב באמת את המציאות. אתה יכול להגיע למצב שאתה אוהב באמת את זה שאתה שונא את המציאות. את זה שיש נפרדות בעצם. למרות שיש פה טעות, ברמה הלוגית יש פה טעות. כל דבר מברוכות. יש פה טעות, סתם, זה לא טעות, כתוב גם. שהאדם אוהב באמת את זה שהוא לא אוהב באמת את המציאות. המילה באמת הראשונה והמילה באמת השנייה היא לא אותה משמעות. האוהב באמת הראשון, הכוונה היא הוא באמת אוהב מצד האחדות. ולא אוהב באמת את המציאות, הכוונה מצד השקר הוא לא באמת אוהב. כי מצד האמת הוא כן באמת אוהב. יש פה, זה לא כל כך נכון.